עם איננו בוחר את שכניו, אנחנו צריכים לכבד את מה שקורה שם, יחד עם זה אני לא יכול לומר שאנחנו איננו מוטרדים, התופעה של עליית האחים המוסלמים במדינות רבות ברחבי המזרח התיכון, רואים התחזקות שלהם ממרוקו ועד המפרץ, וזו תופעה מטרידה. אני יחד עם זה מאמין ומקווה שהנהגה מצרית שתתייצב בסופו של דבר תפנה אל המרכז ולא אל הקצוות, ותמצא את הדרך להבין שהאינטרס של האזור כולו, לדעתי גם האינטרס המצרי הוא, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה בינלאומית, לכבד ולשמור את מסגרת ההסכמים הבינלאומיים, ובתוכם את הסכם השלום עם ישראל.